טוב, צהריים טובים. הגיעה אליי גל, בחורה אדמונית מהממת, עם גבות עם שני צבעים, סגול ואפור מאוד מאוד מקדימה. זה איפור קבוע קודם שעשו לה. אוקיי? גבות מאוד מאוד לילות עם ממש גבה סגולה בפנים. אנחנו נהפוך את זה לשערה ובעצם נהפוך את זה מאיפור קבוע פשוט לגבה מאוד טבעית. ניפגש עוד מעט. טוב, לאחר עבודה סיימתי את הגבה הראשונה. כמו שאתם יכולים לראות, זה ממש נראה כמו שערה. תמתי לה את הצבע לשיער ככה שזה ייראה חום בהיר. שוב, לא לשכוח, הגיעה לה עם גבה אדומה סגולה, ועשיתי גם צורה חדשה שתתאים לה למבנה עין ופנים, וניפגש עוד מעט בסוף. טוב, תודה רבה גל, סיימתי לך את הגבות. הצבע נראה מושלם, הצורה נראית מושלמת, זה ממש מדויק לדעתי. אוקיי, זה נראה ממש טוב. לפני חצי שעה בדיוק היה כאן איפור קבוע בצבע סגול אדום. עכשיו יש לנו גבה בצבע חום בהיר, שערה. תודה רבה.